שלום, אני ניקול קורגן ואני אסביר לכם על עצמי. פשוט עכשיו ערב, אז לא תראו אותי, אז אחרי זה תוכלו לראות את הפנים שלי ואסביר עוד פעם למי ששכח. טוב, אז אני ניקול קורגן. אני רוצה להיות זמרת שאני הגדולה. אני אוהבת ג'סטין ביבר. החלום שלי הוא לפגוש אותו. כשהייתי קטנה הייתה לי בת דודה שתמיד הייתה פה לצידי. והיא תמיד פה לצידי. תמיד. ההורים שלי גרושים. אז אני והבת דודה שלי היינו כמו אחיות. אנחנו אהבנו נסיכות, את פיטר פן. עכשיו גדלנו ושכחנו מזה. אז ביקשתי ממנה לחזור לזה. אז לא. עכשיו. תודה נפטרנו מזה. אז טוב, עכשיו גיליתם עליי, עכשיו בוא נגלה עליכם. אבל עוד מעט תבוא התמונה שלי. יותר נכון, אני, עצמי. ביי. ולילה טוב.